שלום, שמי מלכה דונסקי ואני יועצת ומנחה משפחתית בדיאדה. שאלה, האם אתה מרגיש שהיא שמה לב אליך פחות מאז הלידה? שהיא מתרכזת רק בתינוק? עוד שאלה, האם נדמה לך שהוא פחות מבין אותך? שהוא רוצה להמשיך את החיים כמו פעם, בעוד הצרכים שלך השתנו אחרי הלידה? עובדה, חלק גדול מהגירושים קורים בשנה הראשונה, לאחר הלידה. עוד עובדה, רוב הזוגות מביאים ילדים מתוך אהבה. רוב הזוגות לא מתכננים להיפרד. רוב הזוגות רוצים שיהיה להם טוב ביחד, אבל רוב הזוגות לא עושים הרבה למען זה. ברוב המקרים, הפתרון למצב הזה שאף אחד מאיתנו לא מעוניין להיכנס אליו, הוא תקשורת. תקשורת בונה וקשובה, תקשורת מסבירה בין שנינו. אנחנו, שהפסקנו לדבר אחד עם השני, כי אין זמן וכי עייפים, וכל אחד מתחפר בתוך עצמו ובתוך מה שעובר עליו. כאשר המשפחה שלנו גדלה ומתרחבת, ואנחנו כבר יותר משניים, כדאי שנבדוק עם עצמנו מה המכנה המשותף שלנו, על מה אנחנו רוצים לבסס יסודות איתנים לבניית משפחה. חלקנו לא חושב על זה. אבל אם נתעלם מזה, יופיעו סדקים, יופיעו אי הסכמות וויכוחים, כן, יופיע תסכול. יודעים שכעסים יכולים לתפוס מקום של סובלנות ורקות שהייתה פעם? זוכרים? שאלה היא כמה אנחנו מוכנים ללכת אחד למען השני. כמה אנחנו מסוגלים להקשיב ורוצים באמת ליצור שינוי. חשוב לציין שרוב הזוגות שחווים קשיים בזוגיות לאו דווקא חושבים על פירוק החבילה, ומוכנים למשוך את המצב כמות שהוא, תוך השלמה שככה זה. ופותרים את עצמם במשפטים כמו ככה זה גברים או ככה זה נשים. יש שיגידו, יש לי 2 ילדים בבית, התינוק והבעל. ויש שיגידו, זהו, אני לא מכיר אותה יותר מאז שהוא נולד. חלק גדול מאיתנו פשוט לא יודעים או לא מאמינים שאפשר אחרת, שיש פתרון ויותר מאחד, שיש דרכים מגוונות להתמודד עם השוני בגישות, שלא צריך להיבהל מהמציאות הזוגית החדשה שנקלעתם אליה, ולא חייבים להשלים איתה, שלא צריך אחרי הולדת הילדים לוותר על ההתרגשות, לוותר על החברות, על שיתוף הפעולה, על הסובלנות, על הבילויים, וכן, גם על הסקס. אנחנו מזמינים אתכם להיזכר בכל אלו, למצוא שבילים נוספים חדשים, אחד אל השני, למצוא שוב את שמחת ההתחלה, כדי להיות שם במיטבכם, עבורכם ועבור הילדים שלכם. אז אם החלטתם שאתם רוצים לקחת שליטה על התהליך המשפחתי שלכם, ולא לוותר ולחכות שדברים יסתדרו מעצמם, או לא יסתדרו מעצמם, מלאו את הפרטים שלכם ונציג שירות של דיאדה יתקשר אליכם ויחזור אליכם עם כל הפרטים. תודה ולהתראות.